בקר, הפודקאסט של פיקוד העורף. אני בוחר שחקנית השנה, תאמיני לי את מחזה. נו בוא נתחיל הגענו, הערב אין אותנו, כולם פה משלנו, מה? יש אווירה הלילה, נרים את המקום למעלה, עוד כוס אחת. צופים וצופות יקרים, בטח אתם תוהים לעצמכם למה אני וסגיב על מדים. אז מי שעוד לא מעודכן ומי שלא ראה חדשות לאחרונה, אז אנחנו באמצע מבצע עם כלביה, וכל המצב הזה גורם לנו לצלם פה את הפודקאסט בתוך מיגונית, אני חייב לתקן את איתי המפגר, זה עם כלבי ולא עם כלביה. זה אם כלביה. אני רוצה להמשיך, אז אנחנו פה בתוך המיגונית, על מדים, מוכנים להקפצה. תודה לאיראנים, תודה לנתניהו, תודה לטראמפ. אנחנו עוברים באמת שבועות קשים מאוד, הרבה זמן לא על הפרק, בגלל המצב הביטחוני ובגלל כל מה שקורה במדינה, אבל אנחנו פה כדי להמשיך לשמח אתכם. אז תודה רבה על כל הלייקים, על התגובות, על השיתופים, על התגובות החמות בפרטי, בכל המקומות. אתם הכוח שלנו. רגע, ובואו לא נשכח, יש עוד חטופים בעזה. נכון. לא נשכח את החטופים, שעדיין במנהרות, ועדיין לא ראו את הבית שלהם. חטופים, אנחנו מחכים. גם בצל המלחמה לא שוכחים אותם במנהרות. כמה ימים עברו? הרבה, יותר מדי. עוד בפודקאסט הקודם דיברנו עליה, על סמלת המעצר, המטורפת, האנושית, המקצועית, הארסית, הפרחה, הבחורה שיושבת כאן מולכם בקהל, שבמקרה הגיעה לפה. מיסטר ירין פרנקל. שלום רב אח שלי היקר. טוב, אני רוצה להודות לירין פרנקל שהגיע לצילומים, למרות שהיא עברה שבוע באמת מפרך, מלא בעשייה, מלא בחוסר שעות שינה, אז תודה רבה לך קודם כל. איך הרגשה בעצם להגיע להפקת הענק הזאת? את האמת ששלחתי מלא מכתבים מעריצים, והגעתי עד לחיים של הסט, ולא הכניסו אותי מלא פעמים, אבל כמובן בתור הבן אדם שאני, אני לא מוותרת אף פעם, אז עצמו. ירין פרנקל, מעריצה למופת, זה מראה לכל הילדים בבית שאסור להפסיק לחלום. גם אתם יום אחד אולי תגיעו לפה. אז תודה ירין ששיתפת אותנו. טוב, אז אם כבר ביפים, אני רוצה לקרוא לסמלת הכי חפשנית בבסיס, שביי דה ווי יש לה גם ביפים ירין פרנקל. ליאור יחזקאל, קבלו אותה. ירין, מה יש לך? ירין, מה קרה? מה אתה עושה פה? רגע, בואו נרגע, שנייה. הלו. להירגע, וואו. הלו. חבר'ה. טוב, אז תודה רבה לליאור שהצטרפה אלינו למרות הכל, אנחנו כנראה נוריד בעריכה את מה שקרה קודם, זה היה באמת מכוער, אבל ירין, ליאור, היה ביניכם ביף מאוד גדול ומאוד מתוקשר בבסיס. לא, עליה, אני סופה לזה. כן. נראה לך. מה פתאום, סתם, אתה יודע. ניתן לכם את הבמה להסביר מה קרה, מי רוצה להתחיל? אני אשמח. ירין תשמח, קדימה ירין. אתה יודע, סתם רצו שמועות, שאתה יודע, בקטנה כזה, אני גם לא מאמינה לכלום, היא הייתה מציצה עלי שאני מאמנת בחדר, זה לא באמת. שאת מה? דוחפת אצבעות? אני אמרה שהיא הייתה אומרת מאמנת בחדר, סבא רבי, כן, מי מאמין לכל השטויות שעוברים בבסיס עשה, אז עשתה עליי חדר. אבל זה אמיתי. עשתה עליי חדר, מי ישמע, זה לא אמיתי. מה הטענות נגד? זה לא אמיתי בכלל? לא, זה לא אמיתי, אנחנו... תשמע, יש הוכחות לכל דבר, לא אשקר, כאילו. שאני אגיד שהיא לא שמה גרב על הדלת ואמרה את תפוקו, אני מבין, אני פשוט מאוד אשטג בתגובות ירין המעוננת. אני מאוד דואגת לניקיון של הידית של הדלת, כי זה מאוד מגיע אותי, אתה יודע, יש כאלה לא שופים ידיים אחרי השירותים. אני עשתה את זה עם גרב. כן, זה למה זה התגלגל וזה, אנחנו בטוב, בחיים לא היה בינינו ביף. כן, ליאור, תשמע,
היא הייתה, כמו שנגיד, כמו שאני אומרת כל הזמן, היא ערפד, היא לא יוצאת מהחדר, היא לא מתקלחת, היא לא מסדרת, היא כל היום בחדר, מעוננת, אבל כאילו, בסדר, הכל טוב, כאילו, הכל בסדר. אני רוצה רגע להתייחס למעוננת, מה הבעיה עם מעוננות בחדר? אני לא מבין, אנחנו עושים את זה כל יום, רובנו פה בבסיס. אז ירין, תעונני, תמשיכי לעשות את זה והכל בסדר. כן, תרגישי בנוח. ליאור נכנס לאחרונה לזוגיות מתוקשרת, בן זוגך עידן פה, הוא בעצם הפך להיות כמו חייל בבסיס. אנחנו רואים אותו בשיחות וידאו, שומעים עליו, מדברים עליו. נכנס לנו ללב, אני רוצה רגע שתדברי על עידן ותגידי לנו איך בעצם הוא מרגיע אותך, הפך אותך להיות בחורה הרבה יותר רגועה והרבה יותר שקולה. וואו, קודם כל אני ממש לא בן אדם רגוע, אני שמחה שאתם ככה אומרים את זה. אני לא יודעת, הוא כאילו עשה בי אור אחר, אור שונה. איך אני אקרא לזה ככה. קיבלה קצת זין. חתיכת בת זונה. רגע. הלו. טוב חברים, אני רוצה להודות באמת לארין וליאור שבאו ודיברו דברים חשובים. זה היה באמת מעניין, הם צריכות ללכת כי לכל אחת יש את המשימה שלה, הסגל המאוחד, הרבה משימות, זמן מלחמה. אני רוצה רגע להמשיך הלאה ולשאול אותך יונתן. אני שמחתי עליכם, שרמוטות, לא, רגע, לא. הבטחה. סלם, תוריד את המצלמה. ברוכים הבאים לפינת הלכלוכים, להבדיל ושרה. טוב, אחרי שהיה לנו פה קהל ואורחים ודיברנו וסבלנו ושמענו אורחים מטומטמים. כמה אפשר לשמוע אתכם? הגיע הזמן קצת ללכלך עליכם, אתם לא מושלמים ורחוקים מזה. קטיה, זאת שוטרת או עליי מהאח הגדול? איזה פרצוף, איזה קול, איזה גובה. נראית כמו גבר, גובה של גבר. יש להם מבנה גוף של קריסטיאנו רונלדו 2008. תגידו לי, זה נורמלי? אילון ולינוי חושבים עם ברד פי ואנג'לינה ג'ולי, מתהלכים לי פה יד ביד, באים במוצ"ש כאילו הם הזוג המלכותי. נראים כמו שרק ופיונה. רבי דוידוביץ', זה גדר או קוקסינל בכלל? פעם חיילים היו באים במלחמה עם אפודה, שכפ"ץ, עם רעל בעיניים, ההוא דופק לי נפקדות כי הוא מפחד מטילים. איך תזדיין אתה והגילים נפשיים שלך? חברים, בצל המלחמה יש לנו פה אורחים לצפויים ששנים איתנו, שנמצאים איתנו, אני רוצה לקרוא לאחד מהם שהוא חבר יקר, שבמקרה מחר חוגג יום הולדת, סמל עידו שמש, וולקאם. 3. אנחנו ברמאללה. וולקאם. אח שלי. איך להיות פה? וואלה, מוזר, אתה יודע? כיף לנו שאתה פה איתנו. אין עליך. אחת המטרות שלי שפתחתי את הפרויקט הזה, זה לסמן וי על עידו שמש. להעביר את הכרטיס על עידו שמש. שילמת לי הרבה כפרה. כן. הוצאתי הרבה מהכיסים, אבל אני מקווה שזה ישתלם אחי, כי אתה מביא הרבה רייטינג. אז עידו, בימים האחרונים כל הבסיס ככה רואה פה משהו שהתבשל הרבה זמן, הזוגיות עם שיראל. איך ככה? נסתרות הן דרכי השם, אחי. אתה אומר שדברים טובים קורים לבד. לבד. לבד או שיש מעורבות חיצונית? זה נשמור לי, אתה יודע. טוב מאוד. חשוב לשמור דברים לעצמך. איך זה זוגיות בבסיס? תלוי. בזמן מלחמה זה היה אמור להיות הדבר הכי קשה שיש, וזה רק קירב בינינו, וגרם לי להבין הרבה דברים על השותפה שלי, רק דברים טובים, ואני שמח על כל רגע שאני איתה פה. איזה זוג יפה אתם, איזה זוג יפה אתם. וזה הזמן גם להודות לעידו שהגיע אלינו, וכיף לראות אותך פשוט אחי. זה בן אדם שכולו טוב וכיף. אוהב. תודה רבה עידו שמש. 3. אח שלי. טוב, אני רוצה להזמין את האחד והיחיד, את החרטטן הכי גדול בבסיס, את הבשלן הכי גדול בבסיס, את הבן אדם שהכי כיף לשמוע בבסיס. תמיר חי פירו, בוא אלינו בבקשה. תפסיק כבר לרשן, איך אתה אחי? תפסיק כבר לרשן. לא, טוב, הכל בסדר. למה אתה מזיע? הכל טוב? אנחנו פוטשיבות. ליגה. טוב, אז תמיר, קודם כל תודה שבאת, אני יודע שאתה לא אוהב את כל המסכים, את כל המצלמות, את כל העדת הקהל, אתה אחד שעושה הכל בשקט, ככה בלי שרואים, בלי לקבל את הפפרצי. אסף די, אסף, אנחנו איננו כבר היום, בבקשה תצא. אסף, לך לדביר. אסף, ליבת נתן לך משימה, נכון? לך תשטוף את הרצפה. תודה רבה, אסף. טוב, אז תמיר, אנחנו שמענו הרבה סיפורים שלך פה בחצי שנה שאתה פה. אם זה הבדואים, אם זה השודים, אם זה הקטמין, אם זה הקוק,
עשית הרבה דברים, יש לך איזה משהו אחד שאתה נזכר בו ואתה אומר, זה הדבר הכי משוגע שעשיתי בחיים שלי? 24 hours later. קום. טוב, זה הסיפור הכי קצר והכי מעניין של פירו והכי אמיתי שקרה של פירו, כל השאר לא קרו. תמיר, אני רוצה רגע לעבור לפינה אחרת. אני אומר שם של סם, אתה אומר ממליץ או לא ממליץ? בסדר? יאללה, קטמין. ממליץ. דוסה. לא ממליץ. למה לא? חכה, תריץ, נעבור על זה בסוף. קוק. ממליץ. בלונים. לא ממליץ. גז מזגנים. ממליץ. ממליץ? ממליץ. ניסית? נחמד. מתי? במועדון? בחדר? איפה? בטח. ליגה. קרק? לא ממליץ. גרס. ממליץ. סטיבה או אינדיקה? סטיבה. מה הסיבה? אין באמת הבדל. אין באמת הבדל? אין באמת הבדל. איך אתה יודע אבל לזהות שאתה קונה סטיבה או אינדיקה ושהבחור בטלגרם לא מזיין אותך? LSD? כן. ניסית LSD? כן. מתי? זמן. מזמן? פעם ראשונה בגיל 13. מה הסם המועדף עליך פירו? פטריות. פטריות או החיים? מה יותר חזק? חיים. החיים? הם מנצחים הכל. רגע, פאוזה לפינה הזאת. חשוב ילדים, סמים זה לא קול. אמרו לא לסמים וכן לעסקים. לא להשתמש, לסחור. טוב, אז אתם באמת רואים שתמיר הוא לא באמת כמו הסטיגמה שמייצרים לו, והוא לא באמת כזה אלכוהוליסט ונרקומן כמו שמנסים להוציא אותו. תמיר, תודה רבה שהגעת. העונג היה כולו שלי. בקר, הפודקאסט של פיקוד העורף. אני בוחר שחקנית השנה